את הבדיחה, אז תקשיב אותו. בוא נחזיר לך דבר. ספר את הבדיחה. אתיופי אחד... לא מפחד, אבל למה? עוד פעם אתיופי אחד. הוא מספר אותה במנגינות. סיפרתי אותה פה. אמרתי לו, ספר את זה לאט. על הדיבור שלו. אחי, זה מעצבן אותך. דבר. זוהי, הוא מסתלבט עכשיו על הדיבור שלי. הוא אומר לכולם. לא. הנה הוא עוצר אותי עוד פעם. מה הקשר להם? ואם הוא היה מרוקאי זה משנה בכלל? אני לא הבנתי מה היה. מה היא נעלבה ממך? לא מסבירים מה היה. דורית באה אומרת, אתה רוצה את מאבא שלי לדבר חרא. טוב, עוד פעם אנחנו לא מבינים מה היה. למה? טוב, זה ברור מה היה, זה סדר. עליי? לא. מה אני קשור? תצבנה עליך. למה דורין התעצבנה עליך? מה אתה מוציא חרא מאבא שלי? כי אמרתי לו, תספר את הבדיחה לאט. שהוא סיפר בדיחה על אתיופים? למה אתה לאט? על הסגנון של המנגינה שלו? לא, אבל למה היה העניין של דורית ככה? יש שיר לך בבית, עזאזל? אתיופים, משמר הגבול, ולאט. אז לא, אבל אני אישית, פתאום התחבר לי משמר הגבול באתיופים. אז באתי להגיד לשמי, מה זה מעניין אותי? הבדיחה שאתה סיפרת, מה מעניין אותי אבל? רגע, ובדיחה הייתה בתום לב, אתה חושב? אתה מורה, אחי. בדיחה תותחית, זהו, נגמר. אבל למה אבל רגע, אני? רגע, לא דיברתי. זכותה של מי? של הגברת? איזה גברת? גברת? איך קוראים לה? טועניה, זכותה לא לקבל את המידע... את הבדיחה? אבא לי, תקשיב טוב מה שאני אומר לך, אבי. אם תתחיל לעשות פה חשבון לבדיחות שלך, זה ייפגע, והוא יכול, כי אמרת על מרוקאים, או סיפרת על עיראקים, לכל אחד הוא בוחר להיפגע. מה הקטע? לא מבין. בסדר, די. ממה אתה מתרגש? מכלום. מה הקטע שלך? אני לא מבין. אין לי שום קטע, מה יש לי לשם? ואם היית מספר את זה על מרוקאים, אז מה? בסדר. אז מה? אני לא מבין. בואי שבי, לאן אתה הולך? אבי, מי שרוצה להיפגע, שיפגע בעצמו, הוא בוחר להיפגע. לא, אם יש לך בעיה להגיד משהו על האתיופים, אז אתה יכול לבוא להגיד לי בפנים, במקום ללכת ולעשות את זה מול כל החבר'ה. ואתה, כאדם בוגר, בן 57, אני מצפה ממך לקום ולעשות את זה. אני בכלל לא מעוניין לענות לך. אני גם לא רוצה שתענה לי, כי דברי חוכמה לא יצאו מזה. אני לא מוכן לענות לך. כי דברי חוכמה לא יצאו מזה. שמעת, בואי, אל תנסי לרדת עליי לגבי חוכמה או לא חוכמה, כי את אדם פשוט עם שכלך. נכון, אני בן אדם מאוד פשוט. שמעת ואמרתי לך, את ילדת מעבדה. פשוטה. יש לך גם פרצוף של ילדת מעבדה. אני ילדת מעבדה. את אשת מבחנה. את אחת שמסוכסכת עם עצמה. אני לא מסוכסכת צריכה להתבייש לך. אתה מסוכסך עם עצמך, אדוני. טמבלית. אתה מסוכסך עם עצמך, ואתה לא שלם עם עצמך, ואתה הגעת לפה לעשות את הגב. שבי שם, שבי תעשי לה שבה. אני יושבת, מאמי, יושבת שבי לרדה שנילה, שבי. אני יושבת ומעשנת, מאמי שלי. יושבת ומעשנת. אם חשבת לתפוס כותרות על החשבונים אני שיש לא לך. תופסת כותרות, מאמי שלי. היד, אם חשבת לתפוס כותרות אני לא יכולה על לתפוס חשבוני, מאמי על שלי. חשבוני, אני לא מאמי שלך. אל תקראי לי מאמי שלי, למה אני לא מאמי שלך. אם את חושבת שאת דוגמנית, או אני לא עושה פוזות, אז אני מודיע לך שאת שיא החירור שקיים בכלל. אל תעשי פוזות. רוני! אל תעשי פוזות. למה הפוזות שלך לא עובדים עליי? גילי. לכי לשם, לא לגעת בי! לא לגעת בי! לכי לשם! 10, תירגע, אתה והיא תירגע. לא לגעת בי! לכי לשם! אבל למה אתה צועק ככה? עזבי, לכי לשם. אל תצא ככה. בסדר, לכי לשם. אבל תראה לאן זה מגיע, גילי. אבל תפרידו, שלא יתעזר. בשביל מה זה? גם הוא... למה מה? אני גבה, מה? וגם היא. בשביל מה את ההתפרצויות האלה? אם חשבת לתפוס כותרות על חשבוני, יש לך טעות. אתה לא מבין שאני לא צריכה כותרות על חשבונך? שמעת? אני יכולה לבד להוציא את הכותרות. מה את אומרת? אני לבד את נראית פרצוף של עבדה סודן, זה בדואי בכלל. מה לעשות? אני בדואית וסודנית ואיפה וחיה נורמה דברסת. חברים. על התחת שלי. רוני, די, לא מתאים. טמבלית. סיפר בדיחה, מה את קושרת את זה אליי? אדם כזה במדינה הזאת, אני מתביישת. את מי צריכה לבייש? את מביישת את העדה האתיופית. אתה מבייש את עצמך ואת גילך. מביישת את העדה האתיופית, תתביישי לך. את עצמך ואת גילך. וואלה, באמת, כולם פה תהיו בשקט לפני שאני באמת אתחיל להתעצבן, יאללה. כולם בן אדם סיפר בדיחה, בא לזרוק את זה עליי? חלאס, כולם. מה את מחפשת בדיוק בקטע שלך? לא מחפשת שום דבר, אתה זה שמחפש. הוא סיפר בדיחה, מה הקשר בכלל אלייך? אתה מחפש, לא אני. את מתפוצצת שאני לא מסתכל עליי. אני גם לא מעוניינת שתסתכל עליי. לא מעוניינת שתסתכל עליי. אם הייתי מעוניינת... הדוגמנות שלך, וזה יכולה לעשות שם אצל החדלים, לא אצלנו, זה לא אומר. תקשיבי, שתי מילים אני רוצה להגיד. אני אמשיך לחשש כמה שבא לי ואיך שבא לי ומתי שבא לי. אולי תפסיק כבר עם זה. למה הוא מדבר עליה ככה? אני לא מגיב, אחי, אני אדון
לעצמי הוא אדון לעצמו. זה לא נעים, רוני, איך שאתה מדבר. מה זה? מה זה הדיבור הזה? אבל אם היא הדליקה זה לא שריפה, נעים, אתה צריכה לדעת שבכלל... אבל די, זה לא יפה מה שאתה אומר, מה קורה לך? אני צריכה לדעת, מי שמתעסק הוא עדה תגובה. זה מה אני מבטיחה לך. די, די. בתור מה? הרבה. בתור עבדה סודות. בתור מלכת היופי הורסת. די, די. על מה? די. די, רוני, זה לא מתאים איך שאתה מדבר. זה לא מתאים. זה לא מתאים. די להעליב אותה. אתה לא צריך להתערב. הוא לא דיבר, אני לא מתערב. והוא לא דיבר, הוא לא אמר כלום. מילא היה אומר. תראה איך הוא מדבר. כי היא עקצה אותו. היא ירדה עליו, מה את מצפה? תגיד, מה זה שטויות? אני לא מתערב, אני מאוד בוגר. אני מאוד בוגר, כפרה. אני אדון לעצמי. מי שמתחיל עם משהו, צריך לדעת איך להתמודד איתו. זה הכל. וואלה, אם את היית מתחילה משהו, לא הייתי בא אליי. תקשיבי רגע, את רואה מה הולך פה? מה את רוצה, שאני אמשוך אותו בידיים? שאני אמשוך אותה? זה בחורה, דחיל רב. אבל אני, הנה, את תפסת אותו להשתגע, ואני מבקש ממנו... שתגיע לקונפרנס של אמא שלי, תדבר. יהיה לך ככה פרה עליה. תשאיר בבקשה לחדר האח הגדול. אני אמרתי משהו בגנות האתיופים. מה הוא אמר? הוא לא נורמלי. מושד, לא נורמלי. הולך מהגוף, והוא עף לגן עדן. איזה רמה. רגע, לא. מה? הוא יכול להישאר פה גם כקספר, אתה יודע. תראית לבנה. עושה זה לפרק עצבים, כאילו, לפני שיפרק פה מישהו. תראית, אנשים שם למטה, לא שומעים כלום, מדברים בהבואה שלהם. בטעות זה התנתק למישהו בפרצוף. מה אני אמרתי לה? זה יהיה בסוף פיצוץ. תנו לי רגע, הדבר הזה שאני יכול להגיד לכם, באמת, וואלה, ואני יכול להבין אותה. יכול להיות שמשהו שאף אחד מאיתנו לא יודע. לא משנה מה היא אמרה, הוא לא צריך לדבר אליה ככה. אין לאף אחד זכות לדבר אליה ככה, למה הוא מעליב אותה? אני לא מצדיק. למה? איזה מילים מלוכלכות, למה? יכול להיות קרה משהו. אני לא מצדיק את אבא שלי, כי זה אבא שלי רוצה להגיד לך משהו. לא, אתה לא יכול לפתוח מלחמה, ועכשיו לבוא לי עם רובה, ותות צפות שאני אבוא עם טנק. אבל יש קווים, יש מילים שלא אומרים. אני אבוא עם טנק כי זה מלחמה. אז רע מאוד. אני אבוא עם טנק. רע מאוד. רע מאוד. לא לבוא. למה אמרתי? למה להגיד לבחורה